אתה שולח מספר מכתבים לדליה. אתה מבקש ממנה לעמעם את האמת. אני לא זוכר את המכתבים האלה. אני לא מוצא מכלל אפשרות שאני התכתבתי עם דליה. אם ישנם מכתבים, והם אומרים מפורשות שאני מנסה להורות לה או להדריך אותה או לבקש ממנה, צריך לראות את המכתבים ולהתייחס לגופו של עניין. 29 נובמבר 64. ליקרה שלום רב. כן, כך חוזרים הדברים לאותה כללה שהתחוללה בשנת 54, ומי ידע מה יהיה בסופה של אותה הפרשה. הבעיה המרכזית היא איפה עניין עדותך בקשר לאותו מכתב. מכאן ילדתי, אל לך להגיד מילה ולמסור דבר בעניין זה. במידה ותקראי ארצה, עליך דבר ראשון להודיעני, מתי את מגיעה, ומיד להתקשר בשקט עם עורך דין יעקב סלומון. כך או אחרת, מה שאמרת בפריז לא אמרת, ורק הדברים שנאמרו על ידך בעדותך במשטרה הינם נכונים. מכל מקום, המכתב שנשלח על ידי לרמטכ"ל הינו הגורם המכריע להוכחת מתן ההוראה על ידי לבון, ובעניין זה הדברים צריך שיהיו ברורים. ילדתי, מכתב זה כקודמו, אסור שישארו, ואנא אל תשמרי למען זיכרונות ותשמידי אותם מיד. זאת אומרת, הדברים... זה בעשר הזה? מה? זה מה-29 לנובמבר 64. זאת אומרת, מהמכתב הזה עולה שאתה מסתיר משהו. אתה לא רוצה שיתדבר על משהו. כשאתה אומר, אני לא ידעתי, ואנחנו מקריאים את המכתב הזה, תשמע, זה בדיוק מה שאני אומר, זה יוצא לא אמין. קודם כל, אני מודה לך שאתה מקריא את המכתב. אוקיי. הסגנון נשמע כסגנון שלי. כבר אני מאשר לך, כן? יש פה שימושי מילים שאני מכיר אותם מניסיוני. אני לא יכול להתייחס לך עכשיו ולהגיד לך מה היו הנסיבות עד שחייבו אותי או שהרגשתי שאני צריך לכתוב את המכתב. כתיבת מכתבים היה חלק מנוהג שלי. אני לא רואה דרך איך מתקדמים פה עכשיו.